מיטה וסדין וארון כנפיים, כוס תה על שידה קטנה, הספר פתוח עמוד 200, שעון על קיר תלוי מולה. כן, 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 היא אמרה, כן, כן, היא אמרה, כן, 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 היא אמרה, זה כל מה שיש, זה כל מה שיש, כי זהו כל מה שיש. נתתי עוגית, נתתי 2, אמרתי יש עולם חיצון, עשתה סיבוב גדול עם העיניים, ולפני שהלכה לישון, כן, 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 היא אמרה, כן, כן, היא אמרה, כן, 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 היא אמרה, זה כל מה שיש, כל מה שיש, כי זהו כל מה שיש. La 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 di di la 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 la. כן, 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 היא אמרה, כן, כן, היא אמרה, כן, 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 היא אמרה, זה כל מה שיש, כל מה שיש, כי זהו כל מה שיש. זה כל מה שיש, זה כל מה שיש, זה כל מה שיש. מיטה וסדין וארון כנפיים, זה כל מה שיש, זה כל מה שיש. שעון על קיר